שלום, זו שוב ג'ודית יהודית מהסודות של ג'ודית לתחזוק עצמי. היום, בהמשך לטיפים הקודמים, ובמיוחד לדף הפייסבוק חוזרים לבית הספר, Back to School, כפי שהבטחתי, אני נותנת את הטיפ היום בנושא התמודדות עם רגשי אשם על פי דוקטור רוג'ר קלהן. זה רק כטיפ, וברצוני להבהיר שכמוסמכת תרפיית שדה המחשבה TFT על ידי רוג'ר קלהן עצמו, התחייבתי שלא לחשוף את הדברים האלה, אבל מכיוון ששני מטפלים בכירים ביותר, ביניהם גם קווין לי, עשו זאת ראיונות ביוטיוב, אני מרשה לעצמי להביא את הדבר הזה כטיפ קטן ולא כטיפול מלא. ובכן, התמודדות עם רגשי אשם. כפי שכבר אמרתי, אני מוסמכת TFT, תרפיית שדה המחשבה, על ידי דוקטור רוג'ר קלהן. הנקודה שעליה אנחנו נוקשים היא בקצה האצבע המורה, בנקודה האדומה, בנקודה הזאת, הנקודה האדומה, כפי שאתם יודעים, אתם יכולים לראות כאן, עליה אנחנו נוקשים נקישות של, כפי שכבר לימדתי, נקישות של נוכחות. אז מספר נקישות של נוכחות, תוך כדי כך תוך כדי תחושת רגשי האשם, ואם יש גם, בנוסף לזה, בדרך כלל זה מגיע עם כעס, אז אפשר להוסיף גם בקצה הזרת נקישות כעס. ואם זה תקוע, זה לא זז, אז נקישות בצד הבשרני של היד. ושוב לנסות בקצה האצבע המורה, בקצה הזרת, ולראות אחרי מספר די רב של נקישות, לראות האם יש הקלה. אם יש הקלה, אז שווה לנסות לראות טיפול מלא. את זה תמצאו כבר בסרטונים אחרים. טיפול לדוגמה, טיפול עצמי לדוגמה מרמת האלגוריתם, הוא טיפול, מתכונת הטיפול בטראומה. אבל זה כבר סיפור אחר. עד כאן להפעם בנושא התמודדות עם רגשי אשם. שתהיה לכם שנה טובה, באמת שנה טובה. כל טוב, שמחה, ושנה מוצלחת בבתי הספר. להתראות.